הלומדים, ברוכים הגומרים ללמוד, ברוכים הממשיכים ללמוד, ברוכים ההולכים לצבא, ברוכים ההולכים לצבא אחר כך, הכל טוב. שאלתם שלוש שאלות. א', איך משיגים ענווה וצניעות? ב', איך עושים לחזק ביטחון עצמי? ג', איך משיגים ענווה? שאלה שנייה, איך מחזיקים מעמד בין הזמנים? בין הזמנים זה באמת פיתוי. אדם נמצא בישיבה, במכינה, הוא מוגן. מה שנקרא אור מקיף. הוא נמצא שם, הוא לא מוגן. השריר שיבנה הגנות. הגנה ראשית, ללמוד תורה. מה? לא אכפת מה. ללמוד תורה. אין אדם לומד תורה, אלא במה שליבו חפץ. הרי ממילא אפשר ללמוד הכל. והקדוש ברוך הוא רוצה שאדם יהיה שמח בלימוד. ילמד מה שליבו חפץ. כך זה מעניין אותו, הוא מתמיד בזה, זה חודר לתוכו, זה פועל לטובה. בראתי יצר הרע, בראתי תורה, תבליט. גם בצבא יקנה לו ספרים קטנים, כיס שואל, ספרי מוסר כיס, קיצור שולחן ערוך כיס, רמב״ם כיס, חומש כיס, הכל כיס. בזמן, בצבא, שמים בפאוץ, יש זמן, מסתכלים. או לא בצבא, ספר קטן. זוכר ידיד, זוכר לברכה, קצין קרבי, טוב, אחרי שהוא מת, סידרו דברים, בתיק תלית שלו, היה לו ספר מסילת ישרים, כל הדפים התפוררו מרוב שהוא קרא בהם. דבר שני, ללמוד עם חברותה. חברותה שכן, חברותה משפחה, חברותה מהמכינה. חברותה בטלפון. אני רואה הרבה אנשים, גם פה, לומד חברותה בטלפון. ספר שכתבתי, אחד, שתיים, חברותה בטלפון. דיברנו בטלפון, רשם, ערך, סידר, בטלפון. בשביל מה יש טלפון? מתמשל. אפשר גם להסתכל שיעורים ב... באינטרנט, יש הרבה שיעורים. יש כל הלשון, עשרות אלפי שיעורים. חלק אודיו, חלק וידאו. גם שיעורים שני. אתר רבי נרפדיה, עשרות אלפי שיעורים וידאו. כל הלשון, כל שלמה, עשרות שיעורים אודיו, אוזניה. במילה תולך ברחוב לא עושה כלום, אוזניה. לימוד תורה. דבר שני, חשבון נפש. בבוקר חשבון נפש, בערב חשבון נפש. כמה זמן? אישי. יש עושים 5 דקות, יש אומרים שעושים שעתיים. הרבה עושים 30 דקות. רבע שעה בוקר, רבע שעה יום. מה יש בחשבון נפש? בבוקר. איך אני אתנהג היום? רשימה. אני אתפלל, רעיון טוב. אני לא אוכל זבל, רעיון טוב. אני לא אבזבז זמני בסרטים מטופשים, נכון. כן, אבל. בערב נבדוק. זה עשיתי. זה לא עשיתי. לכן, מחר אשתדל. וככה קודם. ואם זה לא מועיל, אז להמשיך. עד שזה יועיל. לא להתייאש. הרופא, כן. נתת לי כדורים, כן. לקחתי כבר שבוע ולא הועיל. להמשיך עוד שנה. עוד שנתיים. איפה כתוב שהכל הולך מיד? זרעתי אתמול גרעין תפוז
ועדיין אין עץ תפוז. מסכן. וכי עשוות? אם כן, זה הדבר השני. הדבר הראשון, לימוד תורה. מה שליבו חפץ. מה, יש אפילו ספרים ולכתך בדרך. פה בישיבה יש כמה מדפים. דבר שני, חשבון נפש. יש עושים חשבון נפש שבכתב, יש עושים בעל פה, יש דבר שלא ישמעו, יש עושים עם חברותה. אתה יודע שאתה נבילה? גם אתה נבילה. בסדר, חברים, מותר לומר. תגיד לי עוד דברים שאני נבילה. זה לא מתוך שנאה, מתוך אהבה. גמרנו בין הזמנים. לימוד תורה, חשבון נפש. לימוד ספרי מוסר. זה מחזק את האמונה, מחזק את הרצון. הרי אתה לא תלוי ברצון. הייתי רוצה ואני כוח. יפה שהיית רוצה. אבל יש לי רצון חלש. איך מרסקים את הרצון? ספרי מוסר. מסילת ישרים, אורחות צדיקים, ספר המספיק לעובדי השם לרמב״ם, ולא יודע, שערי תשובה, איזה. מה שליבו חפץ. מדף שלם יש. ספר חשבון הנפש, ספר הישר, ספר חובת התלמידים, מלא. זה גם לימוד תורה, זה גם חשבון נפש. שתיים וחצי דברים. מה עושים כדי לקבל ביטחון עצמי? תשובה. לא כתוב שצר ביטחון עצמי. ויאמר השם השם לאמור דבר מישראל, אמור להם, והיה כל איש ישראל, יהיה לו ביטחון עצמי. בשביל מה קצר ביטחון עצמו? בשביל מה זה טוב? מה זה מועיל? כדי לדעת מה לעשות. תקנה את קיצור שולחן ארוך, שכחתי. גם זה יש פורמט כיס. תדע מה לעשות. ואם אני מתלבט, תשאל חבר, תשאל רב, תשאל את אשתך. בשביל מה יש חברים? מדברים יחד, מדברים. שלמה המלך, המלך הכי חכם, האדם הכי חכם בעולם, שהיה ושיהיה, ותרב חוכמת שלמה, מחוכמת כל, מחלקול מדרדה ומבני מחול, ומכל חוכמת בני קדם. כנראה לא היה לו ביטחון עצמי, כי היו לו יועצים, והיה לו רב. שימי, עד שהרב שלו מת, אז היה מתייעץ, כי לא היה בטוח. אז מה? כלום. אז מה היה מתייעץ? אברהם אבינו התייעץ עם שרה. כל השאר אתה אומר שרה, שמה וקולה. אברהם התייעץ עם הבת שלו. אמר לו, אבא, למה נפרדת מאמא? לא יהיו לו ילדים? הרוג עזר לסחרים, לא זכה נקבות. יופי חמודה, החזיר את אשתו. מזה נולד משה רבינו. בת כמה הייתה? 5. כשהתרתנו, היא הייתה איזה שוש ביניים. לא כבר בת 6, זה כיתה א'. אז מה? הקדוש ברוך הוא התייעץ עם המלאכים. הוא לא צריך, זה ללמד אותנו. נעשה אדם בצלמנו כימותינו, רש"י, ללמדנו שהגדול יתייעץ עם הקטן. מה שאין לך ביטחון עצמי, שאל חבר. אני מכיר הרבה אנשים. קצינים קרביים מובחרים, בלי ביטחון עצמי. אלא מה הוא עושה? בשביל זה עושה קורס קצינים. בשביל זה הוא גם לומד
בלתם. בלתי מתוכנן מראש. הוא לומד איך להגיב במצבים בלתי מתוכננים. מה אכפת שיהיה לו ביטחון עצמי? מה אתה צריך לשים על ביטחון עצמי? מי שמפגין ביטחון עצמי, סימן שהוא ריק. אז הוא רוצה לעשות ראש שלו. שהוא יודע והוא מבין. הוא מדבר בקול. אנשים ריקים מדברים בקול. ראיתם כבר אנשים ריקים מדברים בקול? לא. ברחוב הגיא. וחנדה בלהספלה! הוא מדבר במרחק של מטר. דברי חכמים, בנחת נשמעים. אלא הוא עושה רושם. כן, מי רצה לשאול? מה שאתה לא סומך על עצמך מעולה. 99% מהטעויות במסדיר האנושי, כל אלה שעלו לנו מאוד מאוד ביוקר, זה בגלל שאדם סמך על עצמו. אם היה מתייעץ עם אחרים זה לא יקרה. בית. יש לו דימוי עצמי נמוך? למה? בגלל שאין לו ביטחון עצמי, יש לו דימוי עצמי נמוך? דימוי עצמי גבוה, יש לי מידות טובות, יש לי יראת השם, אני עוזר לחברים, אני עוזר לאשתי, אני לא מעליב אף אחד, עוזר עוד רשימה. החברים מה? מורידים לו ביטחון עצמי. אולי אני לא מסכים. החברים מורידים לו ביטחון עצמי. הוא מתייעץ עם החברים, החברים אומרים לו, אתה אידיוט מדופלם. הוא אומר נכון, אני אידיוט מדופלם. מי שחושב שהוא אידיוט, הוא מאוד מאוד חכם. הוא מקשיב. אז מה? מה אכפת לו? לא נעים. לא נעים. מה, אתה רוצה שיעשו לך כל יום 4 משברך ו8 מנגינות? איזה שטויות. ערך עצמי, זה מעושה דברים טובים. לא, אם יש לו כישרון לקבלת החלטות. קוראים לה, לומדים את זה באוניברסיטה. קבלת החלטות בתנאי ודאות. הוא לא יודע לקבל, אז מה? היו תלמידי חכמים גדולים. שלא ידעו לקבל החלטות. אז מה עשו? שאלו אחרים. אחרים שאלו אותם. תשובה ברוב יועץ. טוב, השני מיני אחד. חוט המשולל. זה לא קריטי. אדם רוצה. ביטחון עצמי, אלך לסדנה של ביטחון עצמי. מה הבעיה? ילך מן הקל אל הכבד, אבל לא לעשות מזה עניינים. אומנם זה מודרני, אני לא יודע לזה מפקד על עצמי. בנות לא אוהבות אדם עם ביטחון עצמי. הן מפחדות שהוא ישתלט עליהן. באוניברסיטת נוטינגן עשו מחקר סטודנטיות עם איזה בחור היית רוצה להתחתן. חשבו שיענו בחור גבוה, כתפיים רחבות, פנים מלבניות, שמדבר בביטחון. אמרו לו, בחור שיחזיק לי את הדלת כשאני עוברת, בחור שיסחוב לי את הסלים. כל החוקרים לא הבינו. הרי תמיד תורת ההתפתחות, ההישרדות, החזק שורד. הוא יהיה אבא טוב. הוא יהיה אבא טוב. זה מה שמעניין אותם, באופן מודע או לא מודע. הרבה פעמים בחור נפגש עם בחורה, הוא מאבד ביטחון עצמי. הוא מתרגש ומגמגם. גם היא מתרגשת ומגמגמת. אז זה שידור מתאים, שני מגמגמים. זה טוב, אחד מגמגם, מדבר ומשתלם. לא לשים לב. זה לא דבר חשוב. כן, מה רצה לשאול? זהו. אדם הוא מהסס אז הוא לא עושה את זה.
נכון. קשה, טוב מאוד שהוא מהסס. לא יעשה שטויות. אז מה יעשה? שוב רב יועץ. אני מתלבט? שואל אותך. אתה מתלבט? שואל אותי. אנחנו מתלבטים? שואלים אותו. מה הבעיה בזה? יש רק דבר אחד. רב צריך לדעת לפסוק הלכות פיקוח נפש על המקום. הוא נפל, שבר את הרגל, ניסוע לבית חולים, כן או לא? התייעץ, תקבלו תשובה עוד חודשיים. זה אי אפשר. זה, אתה צריך לענות מיד. זה אני מודה. הוא נכנס לדיכאון. למה? הוא נכנס לדיכאון. כי בחברה, אדם, הוא מוערך. וחנון, הוא לא מוערך. אז מה? היו הרבה חנונים שהציעו את המין האנושי. אני מכיר חנון אחד שהיו לו קשיי ביטוי, משה רבינו. עוד חנון אחד כזה, הרב אבירונסקי. נחזור את הרב אבירונסקי? קשיי ביטוי. הוא היה סגן אלוף. סגן אלוף ורב ראשי לצה"ל. גם היה תלמיד פה למד בישיבה, אבנר כהן, מגמגן, גם הוא סגן אלוף, מאוד מבוגש. אז מה? לגמגן זה מוריד מתחון עצמי? כן? מה? לא. אם אתה מחליט שהאידאל בחיים זה... נכון, אתה לא שווה. אבל אם הדעת שבחיים, זה לב טוב, מידות טובות, מה הוא בעד לו? אבל זה לא כאילו אחד בעל גבי השני, אתה יכול להיות גם אם לא... לא, אני לא נגד, אני לא אמרתי שכולם יתחילו פה לגמגם. אבל אני אומר, זה לא קריטי. אבל אתה צודק. בחברה מעריכים בן אדם, אבל אפשר להיות שאני לא אומר כלום. איך אל אחד? אחד שכחתי שמו, מדען אנגלי, עם מכנסיים כזה גבוה, עם תיק, עם כיס מלא עפרונות, יודעים, כזה חנון. והוא גילה את הקוד אניגמה של הגרמנים והציל את אנגליה, החנון הזה. אבל לא צריך לעשות את ההבדלה הזאת, יש גם בן אדם עם ביטחון שגם... לא, עוד פעם, לא אמרתי שמי שלא ביטחון עצמי צריך למחוק ביטחון עצמי. עברת לקיצוניות ההפוכה. אני רק מסביר, הוא שואל מה לעשות אם אין. אתה שואל מה לעשות אם יש. אין שאלה אם יש. הכל השאלה זה אם אין. אז אני אומר לו לקראת ללב. אחד יש לו ביטחון עצמי, אחד יש לו מהירות הבנת הגמרא, אחד יש לו מהירות ריצה בקרב. לא כל אחד יש לו כל המעלות. אז מה הבעיה? תעבוד על זה, בבקשה. אם זה חשוב לך. אבל לזכור, זה לא הדבר הכי חשוב בחיים. יותר טוב לעבוד על לב טוב, על יראת שמיים. הרבה יותר חשוב. אבל בשביל מה שאתה צריך, גם אומרים שהוא גם בשביל מעשה אפשר להתייעץ. אני לא מדבר על קצין קרבי. קצין קרבי הוא לומד בלטם. כי הוא לא יכול באמצע הקרב. המפקד יורים עלינו, מה לעשות? מובן מאליו. אז הוא לומד בלטם, בלתי מתוכנן מראש. הוא לא לומד כל הבלטמים שבעולם. הבלטמים שהוא עלול להיפגש, הוא לומד אותם. אבל אל תשאלו אותה שאלה 20 פעם. זה מוריד לי ביטחון עצמי. מה? רב אבירונסקי היה מפקד של... מה? רב אבירונסקי היה מפקד של סיירת שקד. מפקד סיירת שקד. הוא היה מגמגם. באוניברסיטה, היה לי פרופסור, שני פרופסורים מגמגמים. אחד היה פרופסור לתורת היחסות של איינשטיין, הוא גמגם. והוא היה מעניין, אי אפשר לתאר. הוא היה, נתקע בפה, כותב על הלוח.
נפתח הפה, ממשיך לדבר. משלב לזה. היה פרופסור אחר. היה פרופסור למכניקה וחוזק חומרים. מבריק בזה. היה עושה ניסיונות, לא ניסיונות, ניסויים בכיתה, שולחן 20 מטר. מכשיר, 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 מכשיר. עומד על השולחן. אומר, עכשיו אני לוחץ על הכפתור. אם זה פועל, יש אלוהים. כמובן זה פעל, אז הוא אמר, יש אלוהים. בסדר, כל האסטאיסטים חייכו לו, לא עשו לו צרות על הדבר הזה. הוא היה מגלגל. והיו כאלה, מלאים מעצמם, והם לא לימדו טוב. פעם אחד כזה, לא יודע, נכנס. הוא הולך עם אף למעלה, נתקל בכיסא, כל המפיתיאטרון צעק, לצרוק עליו. מרים את האף, יצא. אז לא להינעל על ביטחון עצמי. מי שרוצה, אמרתי, ילך לסדנה לביטחון עצמי, מה הבעיה? אי אפשר לחיות. רגע, עוד פעם אותה שאלה. לא, אני התכוונתי פחות מבחינת הפרטית, אז אתה שאלת את זה כל כך הרבה פעמים, אני אביד ביטחון עצמי, אמרתי, זה בגלל החברה שמעריכה בן אדם עם ביטחון עצמי. אז אם אין לי ביטחון עצמי, אני לא שווה. וריבונו של עולם מעריך אדם, עדין, עם לב טוב, מידות טובות, ולומד תורה, זה מה שריבונו של עולם מעריך. אבל נכון שהחברה תעריך אותך, אבל אתה לא תעריך את עצמך. אתה, פעם 18. אתה לא מעריך את עצמך כי אתה שבוי בידי החברה. והחברה מכניסה לך בראש. והחברה מכניסה לך בראש שאם אין לך שרירים אתה לא שווה. והחברה מכניסה לך בראש שאם אתה לא הולך עם ג'ינס קרוע, אתה לא אופנתי. כל זה גאווה. זה נקרא גאווה. שאני צריך לעשות רושם. אתה צריך ביטחון עצמי ללכת נגד. נגד מה? ללכת נגד זה, ללכת כביכול נגד המסכמות. נגד ה? נגד התפיסה הזאת. אם עכשיו כולם הולכים עם מכנסיים עם ג'ינס קבוע, ואני מאמין שזה לא הדבר הנכון, אני צריך ביטחון עצמי, בשביל לא לעשות את זה. לא, לא צריך ביטחון עצמי. צריך להבין שזה אידיוט. בשביל זה אני לא צריך ביטחון עצמי. בשביל להבין שג'ינס קבוע זה לא שווה כלום, אני צריך ללמוד באוניברסיטה 8 שנים ובישיבה 16 שנה. זה אידיוטי מהאנשים האלה. וזה עולה פי 5. מה זה, איזה מטומטמים האלה? אני צריך, אבל מה שאמרנו, אדם שבוי בידי החברה. כל מה שאנשים חושבים, אני צריך לעשות אותו דבר. לא נכון. תעשה אותו דבר, כמו ריבון אשר, ריבון השלום, תעשה אותו דבר כמו הרב מקייטה, וכן הלאה. ביטחון עצמי, כן. מה הוא גאווה ושחצנות? כאילו, באדם שמדבר, צועק וזה, זה דיבור קצת שחצני. נכון. אני מבין את זה מה שזה. נכון. מה ההבדל בסופו של דבר בין גאווה ושחצנות לביטחון עצמי? לביטחון עצמי. גם אדם שיש לו ביטחון עצמי, הוא לא צריך לחשוב שהוא יודע את הכל. הוא גם צריך לשאול אחרים. שלמה המלך היה החכם הכי גדול מכל העולם, אבל התייעץ עם אחרים. ומשה רבינו התייעץ 3 פעמים עם אהרון, וחיז במחנה. אמרתי ככה, ואהרון אחי תיקן אותי, וטעיתי. הוא לא חיפש מעמד וכו'. אז אדם, אם יש לו ביטחון עצמי, מה אתה? אם זה חשוב לו, יעשה סדנה או יקרא ספרים. כל החנויות מלאות ספרים ביטחון עצמי. אבל הם שואלים אותי, לא לעשות מזה עניינים. ומי שלא אכפת לו מביטחון עצמי, יהיה לו ביטחון עצמי. ומי שבלא חסור עושה ביטחון עצמי, הוא מאבד כל ביטחון עצמי. מעניין, לא? הפוך על הפוך. מה, מה זה? כן,
הרודף אחר כבוד, הכבוד בורח אחר הבורח מהכבוד, הרודף אחר ביטחון עצמי, מאבד ביטחון עצמי, כי הוא בודק את עצמו, יש לי ביטחון עצמי, אין לי ביטחון עצמי, יש לי, אין לי, בוא, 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 הוא משתגע בסוף. אבל יש לי רובד, אז יש לו ביטחון עצמי, לא אכפת לו מה אנשים אומרים עליו, יש משהו לעשות, זה טוב, לא טוב, זה טוב, אני עושה, זה לא טוב. איך הוא יכול לדעת? יקנה קיצור שולחן ערוך. פותר לו 99% מהבעיות. ועוד מסילת ישרים. עוד 99% של מידות טובות. אז הוא יודע, אם לא, נשאר יותר חכמים. מה הבעיה? חוץ מפיקוח נפש, צריך לענות מיד. זה אני מבין. זה. אבל בזה אין בעיה, אפשר להחמיר, להחמיר, להחמיר. כן? אדם הססן, ילד הססן, שרוצים להימנע מלהיות עצלן, הוא לא עושה, לא עושה, הוא מפחד. אומרים לו, תחליט ותעשה, תסמוך על עצמך, תחליט ותעשה, כדי שלא תהיה עצלן כל הזמן ולא תעשה כלום. הוא רק מחכה להוראות, איך אפשר שהוא יישאר גם עם האנשים? הוא עצלן, כי הוא עצלן, זה לא קשור. שאנשים ביטחון עצמי עצלנים, ואנשים בלי ביטחון עצמי חרוצים. הוא עצלן. כל אדם עצלן. ספר התניא, מארבע תכונות השליליות העיקריות, עצלן, עצלנות, עצלות ועצבות, זה הולך יחד, הוא עצוב, לא עושה כלום, עצוב ועצלן. אז איך לומדים לא להיות עצלן? מסילת ישרים, ו', ז', ח', ט', ארבע פרקים נגד עצלנות. מה יפתח? הפך של עצלנות, זריזות. אנחנו בפרקים. קודם הוא הסביר לך מה זה באופן כללי, אחר כך באופן פרטי, אחר כך איך משיגים, ואחר כך איך לא מפסידים. ושיסק קצת. רבקה, היא לא הייתה עצלנית. רצה מנבר לקושן, מנבר אל השוקת, מנבר אל השוקת. היא לא עצלנית. אתה רוצה לקבל החלטה כדי לעשות. להחליט כדי לעשות. עדיין צריך להחליט. אבל היא הבינה שזה טוב, אז היא עושה. אדם לא יודע שזה טוב. למה הוא לא עושה? הוא עצלן. אז כמו כל המידות, אדם לא יכול להחליט, מהיום אני לא עצלן. זה לא הולך כך. יתאמץ, לא מוכר עצלן, פחות עצלן, פחות עצלן. תיקון מידות זה יכול לקחת חודשים, שנים. אז הוא לאט לאט. אני מכיר בית ספר אחד, לא להיות עצלן. צהל, שמעתם? בואי נחייל, יוצאים לסיור. המפקד, אני חושב לא לצאת, זה מעייף. בואי נעייף, בואי נע, תקיף את המחלקה בריצה. המפקד, אני בדיכאון. בואי נע דיכאון, בואי נע דיכאון. רוץ על ראש הגיעה לתרסה. המפקד, אני, אין לי ביטחון עצמי. בואי נהיה ביטחון עצמי, אני אתן לך ביטחון עצמי. אתה מתייסב אצלי כל שעה, מ-10 בלילה עד 5 בבוקר, עם 10 ממיות מלאות מים. בסדר? זה בית ספר מעולה. מעולה. כל זה כידוע, בזכות מי? בזכות הערבים. בזכות הערבים יש צבא לוחם, אדם נכנס לצבא, עצלן, דיכאוני, מטומטם. כל זה יוצא משם לא כולם 3% לא מצליחים לצאת טוב, השם ירחם אבל 97% כן בית ספר מעולה צהל כמו זה אדם ושלמה אני נכנס עם מידות כאלה זה לא כל החברה רקובה בזה כל המערב רקוב גם פה רקובים אז זה לא הולך לצבא, יוצא בן אדם, נכנס סמרטוט, יוצא בן אדם, כן? זה לא כל כך קשור כאילו לחברה, אתה בפני עצמך נגיד, אתה רוצה להתחיל עם בחורה, למצוא איזה עבודה טובה, קצת כאילו ביטחון עצמי. לא. למה לא? אדם בלי ביטחון עצמי, לא התחיל כאילו עם... מה זה להתחיל עם בחורה? כוונה, כשאתה מחכה לאוטובוס יש בחורה. מה שלומך בחורה? איך קוראים לך?
עכשיו סתירה. מה זה להתחיל עם בחורה? לבד אתה מתחיל. לא, אני, סליחה, אני מחווה סידור. כן, תגיד את זה לבעלי, בסדר? ירד ממני. איך אפשר לדעת שאת לא נשואה? אני אגיד, ג'ון, הוא מטריד אותי. פלק סתירה. תראה, מה זה להתחיל עם בחורה? אלא, איך הוא מתחיל עם בחורה? שידוך. אז נפגשים בשידוך, אני אומר. נפגשים בחורה, אני אגיד, אני גם מגמגם. לא יודע מה לומר. מה? אם יש לך ביטחון עצמי, אז יש לך מה לומר. לא נכון. הוא אומר דברים שמשעמים אותה עד מוות ומשגעים אותה, והוא אומר, אני לא רוצה את הבן אדם הזה. הוא לא רגיש. מה זה? הרבה נפגשים. והם לא יודעים מה לומר. נשים, טוב. אז מה? אז כלום. אחר כך הם מתחתנים. ויש כאלה בלה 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 בלה. היא אומרת, נפגש עם בחור, הוא מדבר נונסטופ. לא רוצה כזה. מה? כן, לכן, זה לא קשור. אמרנו, מחקר באוניברסיטת נוטינגהאם, הבחורות לא מחפשות אדם עם ביטחון עצמי, הן מחפשות בן אדם עם מידות טובות. גויות, וזה הפתיע אותם, כי לכאורה ביטחון עצמי, הוא שורד ומסתדר. אנשים הקימו חברות של מיליארדים. הם כזה נרמיינים אלה. אני מראה קצינים כאלה. גם קצינים גבוהים. נרמיינים אלה. אז מה? מה? בחורה, היא לא רוצה שתלטן. נכון, אבל כן רוצה כאילו שריקה שלה לדבר איתה. עשית מחקר על בחורות? שאלת בחורות? לא. יש לו ביטחון עצמי. הוא יודע מה הבחורות חושבות. לא נכון, זה לא מה שהן חושבות. למשל שתי בחורות שהתחילו איתן, השם כאילו ש... אוקיי, כאילו, אז הוא מאמין וזה, אז בוא נתחיל איתן. למשל... לא הבנתי אף מילה. אין טעם לחיים בתחיל. אין טעם? יש קונות שאוהבות ככה, יש קונות שאוהבות ככה. יש אנשים שהם יודעים מה לדבר ויש להם ביטחון עצמי, ויש אנשים שאין להם מה לדבר ויש להם ביטחון עצמי. אז מה? אני זוכר עכשיו. הלכתי שיעורים, מוסד הרב קוק, גאוני הדור, הרב שלמה יוסף זווין. נתן שיעור שנה, שעה, לקח דף, דין, דין, ככה. חבר אומר לי, אני מאוכזב. אמרתי לו, אני אהפוך ממורזר, אני מעריך אותו. הוא לא יודע לדבר. אז הוא כותב, וזהו. מה הבעיה? הוא קורא מהכתב. אז מה אם הוא קורא מהכתב? הוא לא יודע. הוא לא יודע, אז מה? הוא קורא מהכתב. בהתחלה, כשהייתי רב בקיבוץ, הייתי מכין שיעורים, מילה במילה, כמעט. קורא כמעט, לא הייתי קורא מן הכתב ככה, אם כן, דבר זה, וכן. אז מה? אז כלום. מסודר, שיטתי, להתדברת. הקיצור, מבחינת תורת האבולוציה וההישרדות, בנות רוצות בחור עדין נפש. ולא אחד, זה לא נכון. ואם אתה חושב שזה לא ככה, יש לך ביטחון עצמי יתר, שאתה חושב שאתה מכיר כל הבחורות. ויש בחור עם ביטחון עצמי. כן? מה את עושה? מה את רוצה לעשות? איך תעשי את זה? איך עושה? כזה חקירת שבק. בסוף הוא אומר לו, ואיך תראה את סעודת שבת שלך? היא ענתה לו בלעדיך. סיפור אמיתי. בלעדיך. מה? היא לא אוהבת אחד כזה. היא אוהבת אחד עדין נפש. מידות טובות, יראת שמיים, לב טוב, עוזר, נחמד. זה מה שהיא רוצה, הבנות.
אז מה אם הוא לא יודע לדבר? מה אם הוא מגמגם? אם הוא אדם ישר והגון, וכשהוא נפגש עם בחורה הוא לא מגמגם, משהו בעייתי אצלו. וזה שם, איך קוראים לי? לא, לא, איך קוראים לה? אז מה? בגלל זה היא תזלזל בו? אם בגלל זה היא מזלזלת בך, אל תתרטל איתה. חבל. הייתה אישה, יסדה כל בתי יעקב של החרדים. מאות בתי שרה שנירה. עשו, לא יודע מה, אירוע על הבימה, 20 רבנים, וכולם דיברו, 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 דיברו. אחת לא דיברה. ישבה בתוך הקהל. אז היא לא שווה. היא שווה. הקימה כל בתי יעקב. על פי רוב, אדם מפגין מה שאין בו. אין בו. אז צריך להפגין. כאילו יש בו. אבל מי שיש בו, לא צריך להפגין. היה רב אחד בגמרא, ישבו שני תלמידים, שתקו. חשב, הם לא מבינים, לא מתווכחים, לא משתתפים. שתקו. יום אחד שאל אותם, ראה שהם גדולי הדור. גם אני מכיר אחד. למד בישיבה לצעירים, 4 שנים, שתק. למד בישיבה גבוהה, שתק. בסוף גילו שאחד מגאוני הדור, הרב דוד כהן. גם עכשיו הוא שתקן. הוא שתקן. הוא לא פותח את הפה. הם שואלים אותו, הוא עונה בידידות. אבל הוא אף פעם לא יוזם, לא מתערב, כלום, כלום. והוא גאון עצום. מה זאת אומרת? לא ללכת שבי אחרי המושגים החברתיים. אבל אמרתי 8 פעמים. 11 פעמים, מי שרוצה ביטחון עצמי, זה לא עבירה. יש מלא ספרים על ביטחון עצמי, ויש חוגים ביטחון עצמי, בבקשה. זה לא עבירה. כן, עוד שאלה. לא לשאול אותה שאלה עוד פעם, כי זה מעייף. בחינוך ילדים, אני ילד בא ושואל, לא משנה, כאילו, וישר לעמד לו את התשובה, אבל אני שואל, איך להכניס את המסמר הזה בצורה הזאת, כל דבר שילד יכול לגלות לבד, תן לו לגלות לבד. מה שלא יכול לגלות לבד, תעזור לו. גם ילד רוצה את זה. ילד קטן, בן שנה, רוצה ללבוש מכנסיים, בוא אני אלביש לך, לא, רוצה לבד. דוחף שתי הרגליים באותו מכנס, בוא אני אעזור לך, לא. הוא רוצה לבד. מה שלא מצליח לבד, צריך לעזור לו. זה טוב מאוד שינסה לבד, לפתח יכולות, כן. איפה עובר הגבול בין להיות עדי נפש לבין להיות כאילו לפת כזה? להיות מה? להיות כזה, איך אומרים את זה? סמרטוט. להיות סמרטוט. מי שסמרטוט הוא לא עושה כלום. הנוער בארץ הוא סמרטוט. לא, רוב הארץ, בכל העולם. עצלן, בטלן. מה? רגע. מרוכז בעצמו, אנוכי, מפונק, כל הזמן בדיכאון, זה סמרטוט. כל הנוער הוא סמרטוט. הולך לצבא? יוצא נורמל. מה אמרת עם אשתך? כן, מתקרב להיות סמרטוט עם כאילו בזוגיות. אז זה קשר סמרטוט בזוגיות. לא, ועוד עדינות נפש כאילו יותר מדי, ואז זה כבר הופך להיות... אני עוד לא ראיתי אדם שיש לו עדינות נפש יותר מדי. אולי דוד המלך, אין עדינות נפש יותר מדי. כמה שיהיה לך, עוד חסר לך 90%. זה לא אומר שאשתו הוא וזה פודל, נכון, של אשתו. הם חברים, הם ידידים. אבל יכול להיות לפעמים אישה שנשואה עם בעל, עם ביטחון עצמי עודף, מה שנקרא שתלטן. לא, זה לא הרבה. זה רק אחד מתוך 7 בארץ מכה את אשתו. רק. אחד, שתיים, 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 שתיים.
פה יהיו שניים יקוי נשותיהם. סתם אמרתי. הוא מכה את אשתו, והיא סותמת את הפה. לא להרוס את הנישואים. היא שותקת. וכאלה שלא מכים, אבל משתלטים ומעליבים, זה מלא. הגבר הוא חושב שהוא... מה נעשה? נגיד סיפורים בגמרא. אחד התחתן, אישה, אמר לה, תלכי לקנות בוצינה, אבטיח. אבל יש הבדל בין ארמית ירושלמית, ארמית בבנית. היא קנתה נרות. מה, היא הבחה נרות? תגידי, את מטומטמת? תשברי אותם בדלת. בבא. הלכה אל רבי בבא בן בוטה. שברה לו על הראש. אמר, אפשר לדעת מה זה? בעלי אמר. בעלי אמר? אישה כשרה עושה רצון בעלה. היא רצון שיהיה לך, לך ילדים כמו בבא בן בוטה והיו לה. מוסר הסיפור, הבן אדם הזה הוא אידיוט. הוא מטומטם. אבל היא סופגת. הוא מעשה בבן אדם. אשתו חזרה מן השיעור ליל שבת. והוא התעצבן, חיכה. מי נתן את השיעור? רבי מאיר. את לא נכנסת את הביתה עד שתרקי לו בפנים. חזרה בשיעור. ראו אנשים אותה. מיד הבינו מה קרה. וגם רבי מאיר הבין מה קרה. אמר, כואב לי בעין, אני צריך רוק. מישהו יכולה לרוק לי בעין? חברות דחפו אותה. ירקה לו בעין וחזרה הביתה. אמרו התלמידים, הרב, איך אומרים לאשכנזים? כבד התייכי. הוא אמר גם הקדוש ברוך הוא, מוחק שמו על המים לעשות שלום. אני יכול גם למחוק כבודי. מסקנת הסיפור, הבן אדם הזה פסיכי. אבל היא באה לקראתו. לא אמרתי את הריסר לבלי. פעם באה אישה אחת. אמרה לי, בעלי מרביץ. תרביצי לו בחזרה. אמרה לי, תראה, תמיד יש לך עצות לא לעניין. הוא יותר חזק ממני. אחרי חצי שנה, יש לי חברה, בעלה מרביצה. הלכה ליועץ ניסויים אמיתי. כן, הבנתי את הרמז. והוא אמר לה, תרביצי לו בחזרה. הוא אמר, אין לי כוח. הוא אמר לה, תקני עלה. קנתה עלה. שמה בארון תחת הבגדים. וכשהוא הרביץ לה, היא לקחה את העלה. היא הרביצה לו על כל מה שהוא הרביץ לה כל החיים, פלוס ריבית. ומאז הפסיק מרביץ. הסיפור הזה כל כך מצא חן בעיניי. שלחתי אותו לאמונה בעבר. לא פרסמו? עכשיו הבא, לא פרסום, טלפנתי לעורכת, למה לא מפרסמים את הסיפור הזה? הוא אומר, כי אצלנו אין בעיות כאלה. היה נס, דיברתי ברמקול, אשתי שמה, אשתי אמרה לי, תביא לי אותה, כי כל הנשים עמוקות אני מבדל לאשתי, אשתי צעקה עליה, וזה פורסם. אז זה נכון. לפעמים צריך להרביץ לו בחזרה. זה נותן לו ביטחון עצמי. להפסיק להרביץ לאשתו. ביטחון עצמי בעניין. הגברים, אתם גברים, כן. תרנגולים, כאלה, מנופחים. יש מחלות של נשים, אל תדאגו. אבל זה מחלה של תרנגול מנופח. חושב שהוא מי יודע מה. אבל אני מכיר אנשים מאוד מאוד ענבים. אחד אמר, מי ואני, אני אפר ואפר. מכירים אותו, אברהם אבינו. ואחד אמר, אנחנו מה? משה רבינו. ואחד אמר, אנוכי תולעת ולא איש. אני תולעת. לא, אני מרגיש תולעת. חרפת אדם ובזוים. אני מרגיש חרפת המין האנושי והביזיון של עם ישראל. דוד.
הוא לא היה כזה, איך אומרים, סמרטוט. אבל כך הוא ירגיש. אז הוא היה ענב. אפילו כתבתי ספר. אני לא יודע אם זה בספר הזה. אני לא שווה. זה ספר על זה. שאין לו ביטחון עצמי. אני לא שווה. אז זה סיפורים לחזק את הביטחון עצמי. אתם רואים? שלושה סיפורים מומצאים, שלושה סיפורים על גדולי ישראל, שהיו כאלה, וסיפור אחד על כבש, שלא היה לו ביטחון עצמי. הכבש הזה בסוף הוא מת, אבל לא נורא. אנשים היו מאוד עצובים. למה עשית שהוא מת? אבל זה סיפור, אבל הם כל כך התקשרו לכבש של הארי מזמור. אז יש לי... הכי נמוך. זה בספר הזה. בכל זאת. אל תשאלו אותי בפירוש התמונה, אין לי מושג. זה כזה מושך. הכי נמוך. מתי מעריף פה? עוד מעט ילד. השיב לי איש גבוה בעל מבטא גרמני כבד. מתי עוד מעט? סבלנות ילד. הוא ליטף את זקנו האפור, הצר וקצר, שיתר את סנטרו. בוא, שב על ידינו, אמר. הוא משף אותי לתור בית הכנסת, הושיב אותי על ספסל לידו. מסביב לשולחן ישבו כעשרה זקנים עם פנים מקומטות ועיניים נוצצות. עד תפילת מארי תוכל להשתתף איתנו בתחרות, אמר בלטפו את כיפתי הסרוגה. אמא סרגלי, ביקשתי מאחותי לימור כיפה עם עיגולים כחולים, ירוקים ואדומים, אך היא אמרה שאין לה זמן לשטויות שלי. לכולם יש לה זמן לסרוג כיפות, בשבילי אין לה זמן. בסוף אמא סרגלי, לה יש תמיד זמן בעבורי. התבוננתי סביבי, גם אנשים זקנים, גם בית כנסת ישן, באותיות מתקלפות היה כתוב, בית כנסת ליוצאי גרמניה הונגריה. מה אכפת לי גרמניה הונגריה? איפה זה בכלל? אני יוצא ארץ ישראל וגם אבא ואמא. זה הכי טוב. איזה תחרות שאלתי? אני דווקא אוהב תחרויות. אני משיג את כל הכיתה בריצה. זקנים כאלה בכיתה אני לוקח אותם בקלות. אנו עורכים כל שבוע תחרות ערים מגרמניה והונגריה. איפה היה חכם הכי גדול במאה הקודמת? בשנות תרטש. גדול במאה, תמתי, כל פעם מידה אחרת. הערב תחרות בענבה. בחיים שלי לא שמעתי על תחרות מוזרה כזאת. ואיפה השופטים? אנו בעצמנו השופטים טיפשון, אבל שטוק זה מתחיל. המתחרה הראשון, רבי מאיר אלברשטט, מאיר פוזן מגרמניה. הוא אינו משאיר סיכויים רבים לאחרים. למה שטוק? טוב. אז הוא, יש פה סיפורים על גדולי ישראל, עצומים. איך היו הנביאים? אני לא אקריא לכם את הכל, אחרת לא. יותר, כי בתשע בלילה אני סרטי את שיעור. אז זה סיפורים. הגאון מפרסבורג, הגאון רבי משה הנגרא, אמר במבטא הונגרי, יהודי כפוף, עם זקן מטולטל ועיניים טובות. לא בדיוק, העיר רבי חיים וייס, אף הוא מפרסבורג. לא, לא בדיוק, אבל בערך. הוא היה רב של טיסמניץ, בפלך גליציה של פולניה. הנה ביום אחד באו שטיחי קהילות אהו. מה זה אהו? שאלתי. ראשי תיבות, אלטונה, המבורג, ונסבק, שלוש קהילות קרובות בגרמניה. והציעו לו רבנות, אחרי שנפטר רבם רבי יונתן אלישיץ. הוא השיב, מי אני ומה אני? איננו ראוי, ואיננו רשאי לשבת על כיסו של אותו גאון וצדיק. כיוון שהמשיכו להפציר ברבי משול הנגרא,
שלח אותה מלשתו הרבנית, לשאול את פיה, בתקווה שיצא שרה. אך הרבנית הסכימה מיד לבוא מהקהילה הקטנה של טיסמניס לשלוש קהילות, ובמיוחד להמבורג, העיר הגדולה שבה התגוררו בני משפחתם. חזרו שלוחי אהו בפנים קורנות אל הגאון רבי ז'אן המיגרה. הרבנית מסכימה, רק צריך שגם רבינו יסכים. זוגתי הרבנית ראויה להיות רבנית בשלוש קהילות גדולות אהו, אולם אני הקטן מכיר את ערכי הדל ויודע שגם להיות רב של טיסמניץ הקטנה איני ראוי. ועל אחת כמה וכמה של שלוש קהילות אהו. אבל בסוף הוא הסכים ניחש שאחד הנוכחים. דווקא לא. הוא ישב על כיסא הרבנות בטיסמניץ 27 שנה. ענב, הרבה סיפורים. אחר כך בסוף, מסכן הילד. יש פה סיפור על רבי אברהם אבוש מפרנקפורט. היה אוסף כסף לעניים. היה שם בית מלון, עיר, קיט, היה יהודים בבית מלון, אוסף כסף. יום אחד השיר אמר לו, קבסן, צא מכאן, אינך רואה שאני עסוק בדברים חשובים, ואין לי זמן לאנשים כמוך. ככה אמר לרב של אמרו, גולדה שזהו. שתק. אחרי שהוא הלך, העשיר ראה שנעלם לו המקל. ודאי אותו קבצן גנב אותו, רדף אחריו ברחוב, שפך עליו קיטון של לבנות, רמאי גנב, החזיר לי את מקלי, וכי משום שלא נתתי נדבה לקבצן שגמוך מותר לך לגנוב מקלי. חלילה לי, אדוני, השיב רבי אברהם אבוש בתמימות, ועודו חושדני במה שאין לי, חלילה מי מעשות כדבר הזה, נטמא לי על סוחר חימה, ונתן לו סתירה. בראש השנה, הרב אבוש, אברהם אבוש, בית הכנסת מפוצץ, נותן שיעור. השיר הזה, מרפקים, להתקרב, להתקרב. ראה שזה הרב, ונתן לו סתירה. התעלף. לקחו אותו בחדר צדדי, שפכו עליו מים, התעלף. הרב התעלף. אמרו לו, מה יש סיפור? אל תדאג. הרב שלנו יש לזה טוב. אתה תבקש לך, הוא יסלח לך. נגמר השיעור, לקחו אותו, דחפו אותו אל הרב, כשהרב ראה אותו אמר לו, אני מבטיח לכבודו, לא גנבתי לו את המקל. סיום הסיפור. הנה זה, זה הסיפור של הילד. נו, תורך ילד, עוד לא דיברת. נתקפתי בפחד, מה יש לי לספר? דבר ילד, אמרו הנוכחים, אתה לא יהודי, מאין אתה? אני מבית אל, ישבתי בגאווה. בית אל? מה זה בית אל? התנחלות בצפון ירושלים. מתנחל, ולטבו לי את הכיפה. ספר על רבכם. הרב שלנו התחלתי בלי לדעת כל כך מה אני עומד לומר. לא, לא, לא הרב של עכשיו. רב וגאון וצדיק משנים עברו. מי היה רבכם לפני 200 שנה? אז לא היה יישוב, רק על מתחשים. רק עכשיו יש לנו רב, אמרתי, והרגשתי שדמעות נקבות בעיניי. אמרו בזלזול, רב של עכשיו. דמעות רותחות התחילו לרדת על חיי. למה להם בהונגריה וגרמניה בקצה תבל היו רבנים גדולים ולי אין? ריבונו של עולם, עזור לי, אל תעזבני, אני מבטיח לך. אם תעזור לי, אתפלל מעריב בכוונה וגם לא ארגיז את אמא. פתאום הבזיק בי רעיון. יש לנו רב גדול, ענק שבענקים. מי? שאלו ויפו. משה רבין. מה הוא קשור לבית אל? הוא קשור לכל עם ישראל ולכל הדורות. לא. זה
בסדר ילד, אנו מבטרים לך. ספר על משה רבין. הרי הוא אדם, הכי ענב על פני אדמה. המורה סיפר לנו שהיו שלושה מוקי שכין. אחד לך, אחד יבש, מהשלישי שכחתי. אתם מבינים איזה מצב רוח זיפת היה להם? זיפת? מה זה זיפת? זיפת זה גרוע. חז"ל אומרים שנפשו של משה רבינו הייתה נמוכה מכולם. הרגיש יותר זיפת ממוקשך. יש לך כוח, ילד. זה באמת שיא ענווה. ניצחת אותנו, ילד. אמרו, וליטפו את הכיפה. סוגריים, שסרגה לי אמא. דמעות זלגו מעיניי, דמעות אחרת. ובסוף יש כל המקורות. שלושה מיני מוקשכים נבראו בעולם. לך יבש, בעל פוליפוס. והייתה נפשו נמוכה מכולם. הרבה אנשים ענבים. והיו גדולי עולם, ולא פחדו מאף אחד. דוד לא פחד מאף אחד. העליב אותו שימי בן גרה, מקלל ומסכל על החומה. כללה נמרצת. נואף, רוצח, מואבי, סורר, תועבה. זה הכל, יצא בזול. אמר רבי שי בן צרויה, אני אוריד לו את הראש. לא, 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 עזור. השם אמר לו כלל, ספג את העלבון, לא ענה כלום. שאול המלך, אנשים אמרו, מה יושין הוא זה? ויהי כמחריף. אז לא, לא ליפול בפח, שאנשים ענבים, מאוד מוכשרים, מאוד פועלים, מאוד עושים. יש תרנגולים מנופחים שלא מסוגלים לעשות שום דבר. יש עוד שאלה, אבל לא אותה שאלה, כי אני... לא אותה שאלה. אין לי ביטחון עצמי, אבל... נתת דוגמאות של אנשים ענבים, ברמה מאוד, אבל אני מדבר, כמו שאמרנו, שזה... בסדר, אני לא עוד לא שם. עוד לא, אבל ברזרת השם, תהיה. קצת, קצת. כן. אבל אני אומר, כאילו, אני רוצה, בין כלשהו אני רוצה להיות ענב, אוקיי? אבל אי אפשר בלי ביטחון, כי... אז זו אותה שאלה עוד פעם. לא, אבל אני רוצה להבין, כי אתה אומר, בעצם לא צריך ביטחון. אני רואה שיש לך ביטחון עצמי, כי אתה שואל 21 פעמים אותה שאלה. בשביל זה צריך ביטחון עצמי. אז זה ממש כל הכבוד. אז יש לך ביטחון עצמי. אתה יודע למה אפשר לומר אני אפס, אני לא שווה כלום? התשובה פשוטה מאוד. כי זה אמת. לא רק אתה אישית. זה אמת. צריך להיות איש אמת. אני באמת אפס. אז מה אם אני אפס? אני בתור אפס, אעשה מה שאני יכול. אני לא יכול להציל את כל העולם. אני יכול לעשות כמה דברים, אני אעשה מה שאני יכול. אבל זה אמת שאנחנו אפס. אבל חיים ככה. חיים ככה? לא, אני אפס. אבל אני אעשה מה שבכוחי. אבל אם אני מנופח, אני מתוסכל כל החיים. כי אני לא מצליח להיות זה ולא מצליח, והחברים שלי וכו' וכו'. לא, אני אפס. וזה לא מפריע. כל אדם בשבילו נברא. אני אפס, ובשבילי נברא עולם, כי האפס הזה הוא חשוב. האפס הזה. זה התוכן של הספר הזה. אני לא שווה. כמו בתוכה של מחשב, אפס או אחד. אפס זה. המחשב לא ירוד כמו שזה. אותו דבר, החלק חשוב בו בעולם. אני לא שווה. אוי, זה סיפורים ארוכים. רק אני אקרא את השורות הראשונות. אני לא שווה. אני לא שווה, אני לא חכם. אני לא יפה. אני לא כל כך מוכשר. גם לא כל כך ישר. יש ילדים בכיתה
שאני מקנה בהם, אני מקנה כמעט בכולם, חוץ מרובן הקטן. בשביל מה אני פה בעולם? שאלה טובה. היום נכנס הרב אליש על הכיתה, ודאי יגיד לנו. זה התחלת הסיפור הראשון. סיפור שני. אמא, אני הולכת. לאן מירי? שאלה אמא בדאגה. אני נוסעת לירח. בסדר, מירי. אך חזרי לארוחת ערב. נתראות, אמא. יצאתי החוצה בריקוד. הירח אהוב עליי יותר מכל. אני נוסעת עצובה לירח וחוזרת שמחה. יוסי לקח אותי בחללית שלו. יוסי הוא הערוץ שלי. הוא בן 10, שנה מבוגר ממני, יש לו שיער שחור, עיניים ירוקות ובגדים יפים. כל זה בדמיון. הוא נורא אוהב אותי, אף על פי שבגדיי קרועים. יוסי אינו קיים בשום מקום, הוא נמצא רק בחללית. החללית נמצאת מאחורי פח האשפה הגדול, על גבעת הטרשים. הרביתי שם את הכרית הסגולה הישנה שאמא החליטה לזרוק. שלום יוסי, שלום מירי. כאשר יוסי מחייך אליי, זה כמו ציפור ירוקה. הימרנו, אנו כבר במרחק 20,000 קילומטר. זה ילדה שחושבת שהיא לא שבקו. אז זה סיפור ארוך, איך המורה עוזרת לה. למה? להשיג ביטחון עצמי. סיפור שלישי. חבר'ה, אני מצטער. בגללי הפסדנו את המשחק. זו לא פעם הראשונה. אני מודה באשמה. אני באמת מצטער. אני מוותר. פורש מן הקבוצה. אני מזמין אתכם על חשבוני לפיצריה של ז'וז'ו בפינת רחוב קולומבו. החבר'ה הסתכלו עליי חמומים. בסוף אמרו, ספיק מתוך שמחה, ספיק מתוך חמים. כל הכבוד לשלמה. עליי להשלים עם המציאות. כדורגל אינו בשביל שמנים. הוא שמן. אז הוא לא טוב בכדורגל. אני שמן. כולם קוראים לי שמן. כאילו אין לי שם. תאמינו לי, להיות שמן זה נורא. זה מעליב. מסתכלים עליי בזלזול או ברחמים. איזו בחורה תסכים להתחתן איתי עם שלמה השמן. הייתי משלם מיליונים כדי להיות רזה. נכון? דומה לשאלות שלכם. הנה השמן. להורי הילד יוסלה. הננו מצטערים להודיעכם שעקב התנהגות פרועה של בנכם הוא סולק סופית מתלמוד התורה. זרקו אותו מכל תלמודי תורה. טוב, אני מדלג על הסיפורים. נולדתי באביב, בעונה הנפלאה שבה השמש הרכה מלטפת בקרני את הגוף. שבועות חיי הראשונים היו שקטים ומאושרים. אהבתי מאוד לרוץ ולקפץ. אם כי לא הייתי יציב ונפלתי הרבה פעמים סביב העמוד אליו הייתה קשורה אימי. הבנתם? זה הכבש. ציור של הכבש. איך קוראים לשיטה הזאת? הדבקות, נכון? לוקחים נייר, מדביקים קצת צמר גפן, קצת זה קצת. ציורים. מוריה בנג'ו. הבת שלי, הבנות שלי, יודעת לצייר. זה כישרון, אי אפשר לתאר. זה לא ממני, אני רק יודע לצייר בית. אחת. שלושה למדו, ואיך זה נקרא? בכלל לגמונה ציורים. אחת. מורה. אחת. מחברת, אחת מציירת. זה ציורים, משהו. הקיצור, למה דיברתי על זה? אז זה הכבש. אז מי שרוצה, יכול לקנות את הספר הזה, שמלווה איך להשיג ביטחון עצמי, כמה זה עולה, איך זה נקרא, אני לא שווה.
46 שקל. זה לתלמידים. בשבילכם, 46. אתה, 47. זה העונש, כי אתה צריך. ככה זה עסקים, מי שצריך, מוכרים לו יותר. לא, אני לא צריך בכלל. טוב. 44. זה לא שאלה כל כך קשורה לנושא. בבוקר שאלתי שאלת הרב שלי בישיבה הרבה מאוד הרב. קראתי סיפור באביהם של ישראל, על הרב מרדכי אליהו, על כל מיני מקרים של רפואה שהרופא אמור לנתח, והרב אליהו אמר כאילו לא לנתח, או סתם דוגמה, והקשיבו כאילו לרב אליהו, ובסוף זה יצא טוב. אז מי שלא הקשיב לרופאים כאילו, עשה טעות. ואתה מאמין לכל הסיפורים? לא, נגמר עד הסוף. אתה מאמין לכל הסיפורים? מאמין לכל הסיפורים שכתובים? בספר הזה יש שלושה סיפורים גדולי ישראל. שניים מהם לא היו ולא נבראו. הסיפור על הרמב״ם, זה לא קרה מה שאני כותב, אלא זה אגדה שמה יהיה איתך משה? אגדה שמספרים בצפון אפריקה, אבל זה לא היה. אז למה אני כותב? כי זה יפה. גם הספר אביב של ישראל לאנשים המציאו? אני לא יודע. אתה יודע כמה סיפורים המציאו עליי ואני יודע זה לא נכון. פעם פגשתי בחורה. אמרה לי הבחורה, אלה שהפגישו, שהתחתנתי, אמרו לי שאתה טייס. אני לא טייס. הייתי בחיל אוויר, אבל לא טייס. תל אביב יש גם מי ששוטף כלים. אמרתי לכם, למה אמרת לה שאני טייס? אני לא טייס. לא רק שאתה טייס, אתה גם ענב. אני לא ענב, אני לא טייס. יום אחד, אישה, שהייתי בגולן, ילדה בשבת. מהר, הביא הליקופטר, הביא אותה לבית חולים. אבל הליקופטר אמרו, אחד סיפר לפני כולם, לא אמרי. בדיוק עברתי שם, אמרתי מה קורה, לא אמרי. הוצאתי מן הכיס מברג, הברקתי, וההליקופטר אמרי. אמרתי, מי זה שטויות? אני לא מכון ההליקופטרים. ואני עולה לא הולך בשבת עם מברג, מה זה פה? ענב. זה לא נגמר. לא יודע מי המציא את זה. יכול להיות שהוא לא ימריא, וימריא במקרה איתי באזור, לא יודע. ממציאים סיפורים עד הודעה חדשה. לא להאמין באף סיפור בלי שאתה בודק בעצמך. אמר לי בן אדם רופא, אני כועס. הבן אדם הזה, הרופאים אמרו לו לעשות את זה, הרב אליהו אמר לו לא לעשות, והוא לא עשה וניזוק. אמרתי, אוי לבוי. למחרת הוא אומר לי, סליחה, בדקתי. סתם אמרתי לשון הרע לרב אליהו, לא היה ולא נברא. אבל יש סיפורים יפים, מה אכפת לך? הרבה פעמים מספר סיפור, ואני אומר, אבל אני לא מאמין לסיפור הזה. אז למה אני מספר? זה יפה. לא להאמין בסיפורים. לא מדבר סיפורים בתורה. לפעמים גם במשנה ובגמרא יש סיפורים, וזה משל, זה לא כפשוטו. מעשה באריה שאמר לחסידה, זה משל, זה לא כפשוטו. טוב, מספיק שיעור היום. הרב מקייטן, הרב מקייטן, אתם הורגים את הרב מקייטן, ולא, אתם קיבלתם תמונות של הרב קוק? רק מי שהתגייס. ומי שלא התגייס לו? זה אתם אשימים. בואו נחלק. אחת, יש לי עוד שם. מי לא קיבל? אתם מסתכלים על הציור הזה, תמונה הזאת. מיד אתם מקבלים יראת שמיים. לא צריך ללמוד תורה, לא צריך מסילת ישרים.
רק מסתכלים על התמונה וזהו, ושמחים, רק מסתכלים עליו. הוא היה פה, אני חושב, ב-39. תראו איזה עיניים, איזה מבט. הרב אמירונסקי הזה היה ראש ישיבת איתמר? הוא היה ראש ישיבת איתמר. מי? הרב אמירונסקי. כולם קיבלו? זהו, יש מיותרים. קיבלת שם? לא. הרב מקייט, הם קיבלת? היית כבר בצבא, אין לו עצמא. הרב ציודה קוק היה ענק. פעם ברחוב, הוא חיכה בפינה. רחוב הרב קוק. עבר מישהו, אמר לו, איפה הרחוב הזה? שם. טוב. איך קוראים לך? צבי. מה אתה עושה בחיים? צבי מה? צבי כהן. מה אתה עושה בחיים? לומד פה קצת. ענק. יש הרבה סיפורי ענק, ולא בגלל זה הוא לא היה מוכשר מאוד. כל גדולי ישראל, כולם היו ענבים ללא יוצא מן הכלל. ומי שהיה בעל גב,